זוהר בן ארי, ניגשת על המשימה. הנה היא נכנסת ומתחילה לסמן את המסך בקור רוח. היא הוכשרה בצבא הישראלי באימונים קשים. אני ממש לכם מהטמטום הזה. אמא שלה, מה את צועקת עליי? תעופי ממני כבר, פסיכופתית! איך אני תמיד קשורה? אפשר להשתחרר. חבוב, אני אמא שקידור. אתה רוצה להיכנס למעטפה, אני אשלח אותך לאמא שלך.